התשובה. אני לא מזלזל בכל מה שאתם עושים. למה בוער לכם פגרה? אבל למה בוער לכם פגרה? אבל איפה התשובה? אתה לא עונה לשאלה. לא, לא, לא. מי בעד הרוויזיה של עודד פורר? מצביעים על הראש שלנו? כן, על הראש שלכם. מצביעים על הראש שלנו. מי נגד? פשוט לא מאמין. לא, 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 לא. זה פשוט... תתביישו. שישה, מי נמנע? לא סופרים אותם בוט. גם עשיתם להם על הראש, הם יושבים פה, מוצירים בכם. הכנסת, זה בושה מה שעבר פה. זה בושה. אתם מתבצבעים על הפגרה של עצמכם. זה בושה, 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 בושה. על הראש אתם מצביעים. חיילים אין להם פגרה. חטופים אין להם פגרה. אחיות, רופאים, אנשים, אתם חברי הכנסת מייצגים אותנו, והדבר שהכי חשוב לכם עכשיו זה הפגרה שלכם. אופיר, יכולת בהינף יד לבטל את הפגרה ולעשות את הכל לא באופן רשמי וזה. אופיר, גם עצוב שלא נתתם תשובה אמיתית, עניינית. לא נתתם. נושא שני. נושא שלוש. אני רק רוצה להגיד לכל מי שישב פה ואישר, זה לא איום, זה הבטחה. כל אחד מחברי הכנסת שהרים את ידו, אני הולך לבדוק טוב טוב מה הוא עושה. אתם רוצים, אמרתם שאתם עוברים בפגרה, תעברו בפגרה. אל תצטלמו, אל תצטלמו. פידרוס, יאללה יאללה, תגיד לאימא שלך, סליחה. יאללה יאללה, אתה עמד על משמרות חטופים. יאללה יאללה, פידרוס. יאללה יאללה. על חמץ אתה בעד הממשלה, השבת חשובה לך, הארץ חשובה לך, הקואליציה חשובה לך. באמת כדאי, כדאי שתלכו הביתה ואל תחזרו. הבת שלך תהיה חצופה ותגיד יאללה. הבת שלך הייתה חטופה, לא היית אומר יאללה יאללה. טוב, אנחנו יוצאים להפסקה, את הסעיף הנוסף נעשה בהמשך, נעדכן אתכם למהלך היום.